עכשיו לסיפור שיש בתוכו את אחד הרגעים הטלוויזיוניים האלה שאתה פשוט לא מאמין שקרו מול מצלמה. במשך שנים שמע חיים אלבז מגבעתיים שיש מישהו שדומה לו כמו שתי טיפות מים. אחרי לא מעט התלבטויות הוא החליט להרים טלפון, והשיחה עם הגבר הזר מעברו השני של הקו הביאה לפגישה שאחריה השתנו החיים של שניהם. כתבתה של יפעת גליק. לרונן מילשטיין הייתה בעיה מוזרה. בכל פעם שיצא מהבית, היו אנשים ניגשים אליו ואומרים לו בדיוק את אותו הדבר. אמרו לי הרבה פעמים, חיים, המון פעמים, ממש המון. אני יכול להגיד שלפחות 60 איש אמרו לי שאני דומה לחיים. עד שיום אחד, רונן החליט שפשוט נמאס לו. אמרתי, זהו, מספיק, כמה אפשר? אומרים לי יותר מדי, בוא נראה מי זה הבן אדם הזה. אז עוד פעם מסתכל עליי איזה בן אדם, כל הערב מסתכל עליי שם במקום שהייתי, מסתכל עליי בצורה כזאת שהוא מכיר אותי. אז אמרתי לו, מזכיר לך את חיים. אז אמר לי, כן, אתה אח שלו. כן, הוא חיים, וזה. אז אמר לו, טוב, איפה החיים הזה נמצא? אני יוצא מתל אביב לכיוון חיפה, פתאום אני מקבל טלפון. הוא אומר לי, שלום, וחיים? אמרתי לו, השם הראשון שלי היה ישראל, החלפתי את השם לרונן. עכשיו, איך שאמרתי לו ישראל, הוא ישר קישר כבר הכל, והבין שאני בעצם אח שלו. אז לא טעית, אחי, אם אתה ישראל, אתה לא זוכר על שם משפחה? הייתי בן 4 של הקורסים. הבנתי. על שם משפחה שלו זה אלבז, רק שתדע. אוקיי. עכשיו, ההורים שלך סיפרו לך שאתה מאומץ? לא, לקחו אותי ההורים שלי בגיל 7. ולמה לא נשלח את התיק? אני יודע, אמרתי אולי להשאיר את זה מאחורה מצד אחד, אתה יודע, אבל מצד אחד תקרן אותי מהאחים שלי. הבנתי, יש לך 7 אחים, רק שתדע. שימו לב מה קורה לו. אוף, הוא בשוק. וואלה. כן, יש לך שמות עכשיו או לא? שפתאום יש 5 אחים ואחות. זה גם בהקלטה שומעים שאמרתי, וואו. זה ממש הפתיע אותי. הוא בשוק, הוא בהלם. ואם תשאר ניפגש היום. בוא ננסה לחתור איתו למגע. אני בדרך למרכז. אתה בדרך, אז אני עכשיו מצליט, איפה אתה? אני מנסה והוא... אני עדיין בנהריה, אבל אני יוצא למרכז לאירוע. למרות הפחדים של רונן, מצליח חיים לשכנע אותו להיפגש. לא, אנחנו קרבים, עוד 2 דקות אנחנו מגיעים, רונן. אין מילים נעלמות. יומיים אחרי השיחה הדרמטית, רונן מתכונן לפגישה עם האח שלא ראה 25 שנה. הוא יוצא לדרך מצויד בחברו הטוב ובמצלמת וידאו. רונן, איך אתה מרגיש לפני הפגישה? לא יודע מה מצפה לך. אני התכוננתי 2 שעתיים קודם, התלבשתי והצטחצחתי ורחצתי את הרכב ולא יודע למה, פתאום התחלתי לטעות, בדרך כלל לא טועה, לא בכבישים, לא בדרכים. הייתי כולי נסער, כולי מתרגש, כולי לא מאמין, אני הולך לראות את אח שלי אחרי 25 שנה, לא מאמין. אני מגיע, אז הוא יוצא מהרכב והחבר עם המצלמה. כשאני רואה אותו, אז בהתחלה אני לא יודע איך להגיב, כן? ושהוא זר פתאום. שלום. קודם כל הסתכלתי, הוא באמת דומה לי, כמו שאמרו. אני מסתכל עליו ואני לא מאמין, כאילו, איך אתה דומה לי? איך אתה דומה לי? מה זה 2 טיפות מים? כשהתחבקתי איתו, אני הרגשתי שזה אח שלי, אין ספק בכלל. אתה מרגיש, זה אח שלך, זה דם שלך, זה לא יעזור לאף אחד שום דבר. זה היה חוויה, שנקרא חוויה מתקנת. חוויה מתקנת. בשלב הבא בתיקון לוקח חיים את רונן למקום שבו הכל התחיל, לבית שבו נולדו. הגענו. פה זה הבית. פה אמא שלך תמיד הייתה יושבת כאן בחוץ, רוב שעות היום. אתה זוכר משהו מהבלוק הזה? לא. לא זוכר כלום, אה? לא זוכר. שלום. זה הבית. 1 על 1. מזכיר לך משהו? לא. זה החצר. אתה לא זוכר את החצר הזאת? חצר, אני קצת זוכר בקטע של היונים. קטע של היונים, אה? כן. ממה שהיה בבית הזה, זוכר רונן מעט מאוד פרטים. אולי בגלל שרשויות הרווחה הוציאו אותו למוסד כשהיה בן 4,
לשם הגיעו שנתיים אחרי דבורה וטוביה מילשטיין, בני זוג מנהריה שלא הצליחו להביא ילדים לעולם. הנה, זו הפגישה הראשונה. אתה רואה? במבט הראשון שראית אותנו, רצית להראות לנו כמה אתה חזק. באמת, יש פה תמונה שאתה מטפס על למעלה על ברזלים, להראות כמה שאתה חזק, בכדי שלהגיד, שמע, אני בסדר, אין לי בעיה וזה, אני רוצה אתכם, אני זה. בהמשך, אתה אומר, קפצת עליי מאחורנית וחיבקת אותי. תבין? וישר אמרת, אני רוצה... אני יכול לקרוא לכם אבא ואמא? אמרנו כן. כשאני רואה תמיד ילדים, משפחות, שהכל בסדר, לפעמים אני מסתכל בשמחה קודם כל כלפי הילדים, אבל בעצב כלפיי, לי לא היה את זה אף פעם. בזמן שרונן זכה בילדות נורמלית, אחיו הגדול חיים עבר מסלול שונה לגמרי. הוא התגלגל כל חייו בין הבית, משפחה אומנת ומוסדות. בגיל 11 עברתי לפנימיה, וגם בפנימיה עברתי הרבה משברים, ובגיל 12 כן, הייתי לבד ברחוב. בחורף היה נורא קר. אז בחורף אני זוכר, אני ועוד בחור, היינו מגיעים לבתים ואוספים מהחבלי כביסה את הבגדים החמים, ושלא יהיה לנו קר, זה היה בירושלים. למרות התא המשפחתי שנהרס, חיים נשאר בקשר עם אמו הביולוגית. ואז שמצבה הרפואי יידרדר, הוא לא מפסיק לטפל בה. עכשיו, חיים מרגיש שהגיע הזמן שגם רונן יכיר את האישה שילדה אותו. הנה הבן שלך. שלום, אמא. היי, אמא? מה? מצאתי לך פוטו. 28 שנה. 28? כן. לא, 25. 25. אני יודע שהיא האישה שילדה אותי, אבל בסך הכל מרגיש שיש לי אימא שגידלה אותי וטיפלה בי. הלו, מה העניינים חיים? כן, איפה אתה? היום תורו של האח הגדול לפגוש בפעם הראשונה את האבא והאימא של רונן. שלום לכולם. אהלן. שלום דבורה. שלום. אהלן. שלום לכם. אחלה גם אתכם. באמת אחלה. לא מצטער שהגעת, נכון? ממש לא. מאוד מאוד שמח אפילו, מאוד שמח, ממש שמח. אתם לא יודעים איך אני מרגישה כזה. על הכיפק, על הכיפק, על הכיפק. תסליח שאני נורא מתרגש, ואני נורא מבסוט לראות אתכם. רציתי, אני אמרתי רונן, מהיום הראשון שנפגשנו, תפגיש אותי עם ההורים שלך, תפגיש אותי עם ההורים שלך. זה נורא חשוב, אני רוצה נורא לראות אותם. וגם להודות לכם, זה אין פה בכלל ספק בכלל, אני חושב שיש פה הרבה מה להודות לכם. אני בתור האח שלו, שלא ראה אותו 30 שנה עם הכל, וכל מה שאני עברתי בחיים, והוא לא יודע את כל מה שאני עברתי בחיים, וכל התלאות, הוא לא יודע אפילו מה חסכתם ממנו, תאמיני לי. הוא לא יודע, הוא לא מודע והוא לא יודע. יש לי תמונה בדיוק אחת כזאת, קובוי. כשהייתי ילד, קובוי, את רואה את התמונה שלי, שלא עצה מאחד ליד השנייה, זאת עוד. עשה לי טוב, עשה לי טוב, עשה לי טוב קודם כל כי מצאתי אח. יש לי עם מי לדבר. יש לי, עכשיו אני מרגיש שיש לי שייכות גם לאנשהו. יש לי עוד מישהו. זה אותו דבר. אותו דבר, כן, אותו דבר, אחד על אחד. יש לך שני גברים גדולים ועוד כמה בדרך. על הכיפק. איזה שטף, איזה מרגש, משהו. זה מרגש באמת. אנחנו מודים לעיתונאי גואל בנו שהביא את הסיפור בידיעות אחרונות. אולי צריך להוסיף פרט אחד, החוק אוסר על חשיפת פניהם של ילדים מאומצים, גם אם עברו מאז האימוץ 25 שנה, וכדי שנוכל לשדר את הכתבה, פנו לבית המשפט עורכי הדין של חברת החדשות, עורך דין נשגב נקדימון ועורך דין עדי אלון, ובסיוע שר הרווחה,
ובית המשפט אישר באופן חריג לגמרי את הפרסום. חשוב לציין שבישראל נמסרים מדי שנה כ100 ילדים לאימוץ. שר הרווחה יצחק הרצוג אישר לאחרונה הסדר מיוחד שנועד לסייע גם למשפחות חסרות אמצעים לאמץ. משפחות שמבקשות לאמץ ילדים מוזמנות לפנות לשירות למען הילד במשרד הרווחה בטלפון 02-670-8177.